אחי הרב דניאל, השם ישמור אותו, כשהגיע לפרדס כץ, הוא רצה בהתחלה לגור בבני ברק ולא הסתדר וכו', בשמיים שם אותו לגור בפרדס כץ, אז הוא התחיל להתעסק שם עם בעלי תשובה. אז כל אל שבת הוא היה עושה תהילים, והיו באים בחורים חילונים מפרדס כץ, בזמנו פרדס כץ, אני מדבר איתכם לפני 40-45 שנה, זה היה כמו ארלם. שם ללכת זה היה קטסטרופה. היית הולך ברחוב, היית פתאום קבל מכות. סתם, ככה. אני הלכתי שם כמה פעמים, איזה התקוטטויות, בכלום, סתם. בקיצור, אז הוא תפס כמה אנשים, אמר להם, אתם תבואו היום לתהילים, למה אתם יושבים סתם ככה על הברזלים, ליל שבת, רואים אותם מעשנים? אם אני אתן לכם שיעור היום בערב, אתם תבואו, אמרו לו, כן? הוא לא האמין, הם באו. ומזה התפתח, מה שאתם רואים היום, כל מה שאתם רואים בפרדס כץ, זה התחיל מהקטעים האלה. התחיל שהוא תהילים בליל שבת, ככה לאט לאט זה היה שיעורים, וזה היה מאות אנשים מגיעים, מתחזקים, ובאמת ככה מהפכה. יום אחד, כל החבר'ה האלה כבר איתו אחרי תקופה, כבר כמו חסידים שלו, הולכים איתו, באים אליו הבית, והולכים איתו לבית הכנסת להגיד את התהילים. אז בליל שבת כשהם הולכים לבית הכנסת, פתאום הם פוגשים איזה חבר. מומו, מה העניינים, אחי, מה קורה? שוליים, כיף, כפליים, נעליים, יודעים, כל החרטות האלה. מומו, אתה רוצה לבוא לתהילים? קרוע, אחי, גמור, חזרתי מהעבודה לאכול לזוז, מרוסק, מת, מה שאתה רוצה, כתות, מעוך ונתוק. כל המילים, טוב, בסדר, לך הביתה. הלך הביתה והם הלכו לתהילים. יום ראשון מישהו פוגש את אחי, אומר לכבוד הרב, אתה רוצה לשמוע בדיחה, אתה בוכה. אמר לו, מה קרה? אמר לו, אתה זוכר את ההוא שאמרנו לו לבוא לתהילים, והוא אמר שהוא מרוסק, קרות, מעוך, מת, עוד מעט, אני מסביר חברה קדישה, אומר לו, כן. אמר לו, רב, תשמע איזה קטע. חברים החליטו להסתלבט עליו בליל שבת. מה הם עשו? התקשרו אליו הביתה, מומו, מה העניינים? את תשאל, אתה יודע מאיפה אנחנו מדברים? מאיפה אנחנו באלת? יש פה בחורות, חבר'ה, דחקות, מתקות, חרטות, את תשאל, רק תגיע! הם בכלל שתי בתים ממנו. תעלה על האוטו, תגיע! הוא היה עייף. הוא עלה לאוטו, נסע עד אלת. 6 שעות בזמנו. לא כמו היום. בזמנו זה 6 שעות. אז בזמנו אנחנו היינו נוסעים לעמוקה, 3.5-4 שעות היינו נוסעים. כביש 6, כביש 8, אין. כל הכבישים זה כביש, כל כבישים, חושך, ענן וערפל, צערים. אתם לא יודעים איזה כבישים היה במדינה הזאת, אתם לא מתארים. אני זוכר הייתי נוסע על עמוק, הייתי רועד כל הדרך. רועד עם האוטובוס. זה עולם אחר לגמרי. 6 שעות הוא נסע לאילת, הוא מגיע, לא טובי ולא יער. עבדו עליו. חזר 6 שעות. הוא נסע 12 שעות, שלא היה לו כוח. אמרו לו לבוא לבית כנסת להגיד תהילים, שעה, שעה וחצי, אין לו כוח, הוא נסע עד אלת. איך פתאום נהיה לו כוח, תגידו לי. ליצר הרע יש מלא כוח.